שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית לעשירי ביולי 2016. שבוע טוב לכולם. הירח עדיין בבתולה היום בבוקר, אבל הוא כבר שחור. לחכות קצת עד השעה 11 וחצי, אם אתם צריכים להתחיל דברים חדשים, פרויקטים חדשים, שיחות טלפון ראשונות, מיזמים שאתם עושים לראשונה. אם זה דברים שאנחנו צריכים רק להמשיך, זה בסדר לעשות את זה כבר מהבוקר, וגם ככה תעשו את מה שאתם צריכים. אני תמיד אומר ללקוחות שלי, לא סתם נאמר לנו במקורות ישראל מעל המזל. הרי מאיפה זה מגיע? זה מגיע משיחה שהיה לאברהם אבינו עם השם. אברהם היה אסטרולוג, הביא איתו את הידע הזה ממסופותמיה. ואברהם אומר לו, אני הסתכלתי בהצטגניניות שלי, הסתכלתי בכוכבים, ואינני ראוי לא להוליד בן. אמר לו, צא מההצטגניניות שלך, כי אין מזל לישראל. מה זאת אומרת? זאת אומרת שכולנו, וישראל מבחינתי האנושות כולה, כולנו מעל להשפעות האלה. ולכן בתור יצורים חיים, בתוך אה, גוף, אה, ניצוץ אלוקי בתוך גוף של בשר, יש לנו את היכולת לא רק להשפיע, אלא גם לשנות את מה שקורה מעל. ולכן אנחנו תמיד צריכים לזכור שאנחנו חזקים יותר. אז גם אם יש משהו שאתם צריכים לעשות לראשונה, ובדיוק יש ירח שחור, יש לכם את היכול לעשות שהוא יצליח. רק תזכרו שבאותו רגע אתם שוחים נגד הזרם. ולכן ההתמקדות בפרטים, הרגישות וההקפדה צריכים להיות אה, גבוהים מהרגיל. זה הכל. אז באמת בשעה 11:30 הירח נכנס למאזניים, מביא לנו אנרגיות שהן הרבה יותר דיפלומטיות. הן מדברות גם כן על זה שאנחנו מבינים יותר מה חסר לנו ואיך אנחנו צריכים למצוא אותו בחיים. בבוקר יש גם 150 לסרס. שיכול לדבר על נושאים של טיפוח והזנה מצידנו או מצד הסביבה, ואיך אנחנו צריכים להתנהל? האם אנחנו נותנים יותר מדי? האם אנחנו מקדישים יותר מדי מעצמנו למען אחרים ונשארים תלויים ויבשים בסוף עם הרגשה ריקנית? או האם אנחנו לא מעניקים מספיק? כל הנושאים האלה יכולים להיות היום על הפרק. נושא נוסף שיכול להיות מאוד על הפרק היום זה הבריאות שלנו, ההיגיינה שלנו. האם אנחנו חיים חיים בריאים? איך אנחנו יכולים ללמוד לחיות בריא יותר עם צמידות בין הירח לבין הייג'יה, אלת הרפואה. השמש בסרטן עומד במשושה ליופיטר בימים הקרובים, זמן של אופטימיות, זמן של פתיחת דלתות, זמן של שפע, בסך הכל זמן שנחשב מאוד מבורך. סוף כל סוף יצאנו מהימים האינטנסיביים, או לפחות אנחנו יוצאים מהם, של המודלות לפלוטו. מרקורי גם הוא שהיה מול פלוטו כבר איננו מול פלוטו, או יוצא מכך לפחות. והוא עומד במשועה למרס, עושה את המוח שלנו מהיר, אנחנו יכולים לקלוט אינפורמציה מהר, אנחנו יכולים להעביר אינפורמציה מהר, אנחנו יכולים לקדם כל נושא שקשור להעברה של אינפורמציה, בין אם היא מילולית או כתובה. אז שיתחיל לנו שבוע טוב, תודה שהקשבתם, יישר כוח כולם, <laughs> כן, בועז פיילר, להתראות.